איך להיפרד בשלום? וואו, זו שאלה ענקית. אתה כנראה נמצא באיזשהו שלב שבו אתה או בתהליך גירושין או שאתה חושב להתגרש, ולהיפרד בשלום זה באמת משהו שהוא יכול לשנות את כל החיים שלך מעכשיו והלאה. כלומר, ההבדל בין להיפרד במלחמה עם כל הכאב לב שבזה, עם כל הכסף ששופכים שם, זה יכול להגיע עד מאות אלפי שקלים, כאב לב לכם ולילדים, לבין האפשרות להיפרד בשלום, בהסכמה, בשיתוף פעולה, הרבה יותר קצר, הרבה יותר קצר, חוסך המון כסף, חוסך המון כאב לב, ובכלל כל החיים שלך אחר כך נראים אחרת. אז איך להיפרד בשלום? באמת זו שאלה ענקית, ויש המון מה להגיד על זה. אני רוצה היום להתרכז בדבר אחד שהוא מאוד סופר משמעותי בתהליך הזה, כדי להיפרד בשלום, לעשות גירושים בשלום, וזה הנושא של איך אתה כותב הודעה לאישה. כלומר, יש המון המון מרכיבים שיכולים לתרום לפרידה בשלום, אבל העניין הזה של הודעה שאתה כותב לאישה, ואיך שאתה מנסח את ההודעה הזאת, זה יכול לשנות פלאים, מסיבה פשוטה. כי הודעות שאתה כותב לאישה משפיעות מיידית על הרגשות שלה, על מצב רוח שלה. ומצב הרוח שלה הוא זה שקובע כמה היא נלחמת בך. עכשיו, יש מצב שאתה חווה מלחמה נוראית מצד האישה, כלומר היא אומרת לך דברים מזעזעים, היא פועלת נגדך בצורות ממש ממש מכאיבות. ומה שאני רוצה להגיד זה שמה ששלה הוא שלה, אוקיי? ויש סיבה שהיא פועלת ככה, ואתה יכול לפעול כדי להביא לשינוי בדבר הזה. עכשיו, כדי להיפרד בשלום, זה נכון שלכל אחד מכם יש 50% אחריות על זה. כן? יש לה 50% שלך ויש לה 50% שלה, וצריך להגיע להסכמות, לשיתוף פעולה, כלומר משני הצדדים. אבל זה מה שחשוב כאן, וזה מה שאני רוצה להדגיש, אחד הדברים שאני רוצה להדגיש בסרטון הזה, זה שעל ה-50% שלך, לך יש 100% אחריות. כלומר, אתה אחראי על הצד שלך. ופה אני רוצה ללמד אותך משהו שעוזר לך מאוד מאוד בתהליך הזה, וקשור באיך כותבים הודעה לאישה. אז יש לזה נוסחה, יש לזה כמה נוסחאות בעצם. הכנתי פה איזשהו מדריך שנותן לך באופן מאוד מאוד פשוט, מדריך קצר, ומסביר לך איך לבנות הודעה, איך להרכיב אותה. הודעה שאם היא פועלת נכון, והרבה פעמים היא פועלת נכון, היא גורמת לאישה להרגיש באופן שהיא פחות רוצה להילחם בך. יש בזה איזשהו קסם, באמת, כשרואים את זה פועל. לכן אני ממליץ לך באמת ללחוץ על הקישור פה מתחת ולהגיע למדריך הזה, ואני מזמין אותך גם להיות איתי בקשר אם יש לך שאלות לגביו ואיך בדיוק ליישם את זה בפועל, אפילו שכל המידע נמצא שם במדריך, אבל אם אתה רוצה עוד הסברים ועוד הכוונה, אתה מוזמן לפנות אליי. התהליך שאתה נמצא בו הוא קשה, קשה גם עכשיו, וגם יש לך בטח פחדים מה יהיה בהמשך. תדע לך שיש לך פה כלי שיכול לשנות את כל הכיוון של הסיפור הזה. בעצם כל הכיוון של החיים שלך. אני לא מגזים. לך לשם, תבדוק את העניין הזה, תבדוק את המדריך. תנסה להשתמש במה שכתוב שם. יש לך שאלות? שלח לי. אני גם ממליץ לך להירשם פה לערוץ, כי אני הולך להעלות פה עוד תכנים שעוזרים בכל התהליך שלך בדרך של הגירושין, ואיך אתה מתחזק. אתה עושה את זה בצורה טובה, אתה מוביל תהליך שבו אתה יכול להוביל את שניכם לפרידה בשלום. אם עוד לא עשית את זה, תירשם פה לערוץ, ואני מחזיק לך אצבעות בהצלחה.